יגואר, כמו כל שוק הפרימיום בעולם, סימנו תחת כוונות את המתחרות מגרמניה. ועכשיו, אחרי שיגואר סיימה עם המתחרה העיקרית שלה ל-BMW סדרה 3 בדמות היגואר XE, היא מנחיתה כאן בישראל את היגואר F-Pace, בעצם ג'יפון קומפקטי. המכונית הזו קצת טריקית, כיוון שהיא מתחרה באופן ישיר במכוניות כמו ה-Q5, אבל מבחינת מידות היא נמצאת בין ה-Q5 ל-Q7, בין ה-GLC ל-GLE. ויש גם כמובן יכולות דינמיות, ושמה דווקא יגואר סימנה את הפורשה מכאן. אבל במידות, נכון, הבנתם נכון, היא יותר דומה לפורשה קיין. ויש כמובן גם את ה-DNA של השטח מלנדרובר. אז מי את באמת יגואר F-Pace? נדבר רגע על העיצוב החיצוני של המכונית. נתחיל כאן ממכסה המנוע. יש לנו כאן מכסה מנוע גדול, עוצמתי, עם שני פסים שעוברים מלמעלה עד למטה, משווים למכונית איזושהי תכונה מאוד ספורטיבית. יש לנו תאורה כאן צרה שנמתחת לאחור עם פס תאורת יום. הפנסים המרכזיים הם פנסי X-Xenon, אבל בגרסה היוקרתית יותר אפשר להשיג תאורת לד מלאה מי שירצה. יש לנו פה שני קונסים, הם לא באמת קונסים, אני אספר לכם, הם אטומים, אבל הם נותנים איזשהו לוק. כך גם הספליטר הקטנצ'י כאן הוא גם לטובת, בעיקר לטובת לוק. הגריל הקדמי, הגריל של יגואר המוכר, עם סמל היגואר בתלת מימד. בואו נעבור רגע לצד המכונית. יש לנו פה חישוקי 18 אינץ' במכונית הזאת, יותר גומי, יותר אפשרויות בשטח. פחות דינמי, אבל מי שירצה קצת יותר לוק ויותר יכולות ספורטיביות יוכל לבחור בחישוקי 20 אינץ'. יש לנו כאן עוד איזשהו מאפיין בעיקר עיצובי, הוא גם אטום, כביכול נותן איזשהו פתח עברור, אבל הוא לא באמת נותן פתח עברור. נעבור אחורה, אתם יכולים לראות שהדופן מאוד אלגנטית, היא לא צועקת, אבל החלק האחורי הוא סיפור אחר לחלוטין, קו מותניים מודגש גדול מאוד, אתם יכולים לראות פה את השיפוע הזה כאן, והגג יורד ונותן לנו איזושהי תחושה של מכונית קופה. גם כאן אתם יכולים לראות את הקשת כמו שראינו מקדימה בפנסי תאורת היום. אז אנחנו עוברים כבר לחלקה האחורי של המכונית ונתחיל בחלק העליון. אתם רואים את האנטנה כאן בצורת סנפיר, ואי אפשר לפספס את הכנפון הענקי הזה כאן מאחורה עם תאורת הבלם, כנפון שגובה מחיר מאוד מאוד יקר מבחינת שדה הראייה מאחורה, אבל הוא בהחלט יפה. למטה אתם יכולים לראות צמד אגזוזים, בגרסה החזקה יותר אפשר לקבל 4 אגזוזים, איזשהו פגוש חרחר, די פרווה, אבל סך הכל במבט רחב מדובר במכונית SUV לא בולטת מדי, מאוד אלגנטית, ולדעתנו לפחות מדובר ב-SUV הקומפקטי היפה ביותר היום בשוק. הגרסה שאנחנו נוסעים בה היא גרסת הפרסטיג', גרסת הכניסה של היגואר F-Pace, היא עולה 389 אלף שקלים. כשנכנסים פנימה, איכות החומרים היא בסדר, איכות ההרכבה טובה, אבל חייבים להודות שחסרה תחושת היוקרה שאתה מצפה ממותג כמו יגואר. פה ושם יש לנו פלסטיקה קצת קשיחה, חוסר נוחות, יש כאן גם כל מיני אבזור שחסר מכונית כמו יגואר, למרות שמדובר בדגם כניסה ש... על פניו הוא דגם לא מאוד יקר. אין לנו כאן זיכרון למושבים למשל, אין לנו כיוון הגה חשמלי, יש לנו רק 6 כריות אוויר. מערכת ניווט לא תמצאו בגרסה הזאת, תמצאו בגרסת הפלוס, הפרסטיג' פלוס, זה מכל מיני סיבות של התקנה כאלו ואחרות, שם תוכלו למצוא גם את הגוגל קארפליי, מערכת מולטימדיה בגודל 10.3 אינץ', לא כמו 8 אינץ' כאן. בסופו של דבר זה בסדר, אבל היינו מצפים ממותג כמו יגואר לגרסת כניסה קצת יותר מפנקת, קצת יותר מושקעת. לגבי
לגבי איכות הנסיעה, אז חייבים להודות שאיכות הנסיעה פשוט יוצאת מהכלל. החישוקי 18 אינג' עם הרבה מאוד גומי על הגלגלים, משככים את כל התחלואות של הכביש. התחושה של ההגה הזה היא תחושה מאוד נעימה, מאוד חדה. בעיקר כשאנחנו מעבירים את בורר מצב הנהיגה לספורט, שם ההיגוי ההגה קצת יותר כבד, יש לנו דפשת גז קצת יותר חדה, המתלים נשארים פחות או יותר אותו דבר. בהחלט מדובר במכונית שהיא נעימה לנהיגה, מבחינה דינמית היא מפתיעה מאוד, למרות שמדובר במנוע כניסה 2 ליטרים טורבו בלבד, 180 כוחות סוס, המכונית הזאת יודעת לחדד פינות בצורה מפתיעה, זה מסיבה פשוטה שיש לה בעצם מערכת הנעה כפולה לכל ארבעת הגלגלים, שיודעת בעצם לתמרן בין הנעה קדמית מלאה לאחורית מלאה, היא מרגישה כל הזמן את הכביש, היא מאפשרת לנהג, בעצם גם לנהג לא מנוסה, אפשרות נהיגה דינמית חזקה, בלי שיהיה איזשהו נהג מרוצים ממולח. ה-F-Pace היא לא מכונית שטח מובהקת. כאן לא תמצאו נעילות דיפרנציאל, לא קדמיות ולא אחוריות, לא הילוך כוח, אפילו לא שליטה על ההנעה לגלגלים הקדמיים או האחוריים. אבל כיוון שמדובר במכונית שהיא נצר למשפחת לנד רובר יגואר, יש כאן המון המון טכנולוגיה שבאה לפצות על המקום שבו הברזל פשוט מפנה את המקום שלו. ואני יודע שחובבי השטח לא יאהבו לשמוע את מה שאני אומר להם, אבל אתם יודעים מה? זה עובד לא רע בכלל. ה-F-Pace נבחנה במסלול של לנד רובר, ועל פי הסטנדרטים המחמירים שלה, וכל המערכות ויש לא מעט במכונית, עברו התאמות מיוחדות ל-F-Pace. בין שלל המערכות אפשר למצוא מערכת לא פריקשן קונטרול, היודעת להעביר כמות כוח מדויקת לגלגלים. במקרה של התחפרות, מערכת נוספת ומעניינת נקראת Adaptive Surface Respond, והיא יודעת בין השאר להעביר את הכוח בין הגלגלים הקדמיים לגלגלים האחוריים, כך שבכביש יבש, כמעט כל הכוח עובר לגלגלים האחוריים והופך את ה-F-Pace למכונית הנעה אחורית שובבה. יש לציין כי דגם הבסיס איננו מגיע עם מתלים אדפטיביים כסטנדרט, אך הם ניתנים להוספה בתוספת תשלום. ועוד איזושהי מערכת נקראת All Surfers Progress Control, כן, זה שם קצת קשה לביטוי בעברית, בעצם תקראו לזה איזושהי בקרת שחילה, בקרה שבה באיזשהו מקום, והג'יפאים הוותיקים לא יאהבו את זה, להגיד לנהג, זוז רגע הצידה, תן לי לטפס את העלייה הזו, ויש לנו כאן בדיוק את העלייה המתאימה לכך. איך אני מפעיל את זה? אני לוחץ על הכפתור הזה, לפני עלייה חדה, כמו שיש לנו כאן, אנחנו הולכים לבדוק את זה. אני קובע במכונית מהירות, ואני אקבע את זה למהירות איטית. על פניו, הרכב צריך לדעת לטפס את זה לבד. עכשיו, זה האלקטרוניקה כנגד הפיזיקה. לא נוגע בגז. לא נוגע בגז. היא נאבקת לה לאט לאט. לא נוגע בגז. פשוט עלתה את זה, היו קצת מאבקים, בסופו של דבר עלינו למעלה משום בעיה. אפשר לומר שדגם הכניסה של ה-F-Pace הרשים לטובה בכל המבחן, גם ביכולת הנהיגה הדינמית, זאת למרות חישוקי 18 אינץ', וגם ביכולת שטח מפתיעה, שבאה לידי ביטוי בלא מעט טכנולוגיה. מבחינת תבזור פנים, מבזור בטיחות ורמת גימור, היה אפשר לעשות יותר שכן מדובר במותג יוקרה גאה, הרבה לפני שמדובר בג'יפון. איכות הנסיעה רכה ונעימה ותוספת מתלים אדפטיביים אף יכולה לשפר זאת. מבחינת מנוע גיר מדובר בשילוב טוב ויעיל, אך המחסור בסאונד עמוק ומגרגר של מנוע בנזין בולט, וכאן המקום לציין שבשנה הבאה צפויה יגואר להציג מנוע שכזה. במחיר כניסה של 389,000 שקלים, ה-F-Pace היא אלטרנטיבה מסקרנת למי שהפרוטה מצויה בכיסו ומעוניין לעשות את דריסת הרגל הראשונה שלו בעולם ג'יפוני היוקרה.